מספרת לנו על רבי ינאי, הצוואה שלו, באיזה צבע של תכריכים הוא מבקש מהילדים שלו לקבור אותו. ואומר לי רבי ינאי למענו במסכת נידה דף קוף עמוד א', רבי ינאי שהשיעור אל עילוי נשמת רבי שלמה בן רבי יוני הריני כפורס משקובוי, אומר רבי ינאי למענו, בוני, אל תקברוני לא בחילים שחורים, אל תקברו אותי חד ושלום לא בתכריכים, בגדים שחורים, אוי ואלוהי, בחילים לבונים. מה זה חילים? חילים בגמור תמיד קילים, זה לשון של בגודים, ולא מעניין, ולא בתכריכים לבנים. אני יודע שהיום תמיד קוברים את כולם בתכריכים לבנים, אז למה פתאום רבי ינאי לא רוצה בגדים לבנים? אומר להם רבי ינאי, בשחורים, שמואסקה, אולי נזכה להיות בגן עדן. אומר רבי ינאי, אולי נזכה להיות בגן עדן. אז אומר, למה שאני אהיה שם עם בגדים שחורים וכולם יהיו עם לבנים? אז אני אהיה כמו אבל בן החתנים. אבל למה ללבונים? הרי רבי ינאי היה צדיק, למה הוא לא רוצה להיקבר בלבונים? אומר, הוא לא יזכה לגן עדן. ויהיה כחוסן בין האבלים, אני פתאום יהיה עם בגדים לבנים, ליד כל האלה המנובלים, עם השחורים. אלו בחילים, אוליורין הבויים, אם הייתי נעשה היום בגדים כאלה, שזה לא ככה ולא ככה, משהו כזה צבע ביניים, שזה לא לבן ולא שחור. זה היה הצבוע של רבי ינאי.